וקח אותו עוד קצת אחורה, יואב. בדיוק פה, זהו. זהו, בדיוק פה. וואלה צד שני. כן, ושוב רואים את ה-90 מעלות בזה. שולם חזק. הוא לא יודע מה עושים את זה, לא, לא, יש פה מפית ההחלקה כאן. רואים את הרגל. יש מלא אחלה. ההחלקה זה המנגנון שבטאו... חייבת להיות החלקה. כן, אוקיי. הרבה יותר איכותי. זווית ביניים.